Just come to Kerala, יום מספר 10, יום רכיבה אחרון. מחר חוזרים הביתה, וכדי שנספיק הכל, חייבים גם לנהוג ברחוב הודי סואן, ועוד ביד אחת. אז הנה קצת תמונות, תוכלו לעשות דברים, תוכלו לספר לילדים שלכם, שאלה דברים שגם הם לא עשו בטיול שלהם בהודו. אז בבקשה. נמסטה חברים, אני רוצה להכניס פה לסרטון הזה כמה תובנות שמגיעות מיואב, שהוא הוותיק בחבורה שרכבה איתנו. תקשיבו מה יש לו להגיד, אני חושב שיהיה מעניין. אז יואב, שאלה לי אליך, אחרי שבוע רכיבה בהודו, מה התובנות שלך על הכבישים בהודו ועל הנהגים בהודו? טוב, אז הדבר העיקרי זה שהנהגים בהודו הם בשיתוף פעולה, הנהיגה בהודו היא בשיתוף פעולה, גם אני וגם אתה, להבדיל מהנהיגה בישראל שהיא תחרות. אני קודם, מה פתאום שאתה תעבור אותי? וזה מתבטא בככה כשנכנסנו והתחלנו לרכב ברחובות בתוך העיר, אז בהתחלה זה היה על הגבול של מפחיד. גם זה שזה בצד שמאל תרם לא מעט, אבל בעיקר זה שבעצם שמתי משהו שאני בישראל נמנע ממש בקנאות מלעשות. שמתי את הבריאות שלי, את החיים שלי, בידיים של הנהגים האחרים. ומה הייתה ההרגשה? וההרגשה בהתחלה הייתה אי נוחות גדולה, אבל עדיין משהו שבישראל לא הייתי מתחיל לעשות במקומות האלה. במקומות האלה הייתי פשוט הולך ברגל בצד הרחוב. ומה גילית כאן? וכאן גיליתי שהנהגים האחרים לא רק מתחשבים בי, שומרים עליי. שומרים עליי ממש. ראיתי שלאופניים שלי לפחות נתנו זכות קדימה כל סוגי התנועה, כולל הולכי רגל. זאת אומרת, כמובן, במעבר חצייה, אז עצרתי. יש חוקים בעולם, לפחות אלה שאני רגיל. אבל אם במעבר, זאת אומרת, ברגע שבכביש, וגברת התחילה לחצות את הכביש, ראתה אותי, הלכה לאחור צעד. ובכבישים הראשיים, כל נושא של הצפירות של הרכבים, בזמן שמוקפים אותך. הסיפור הזה של אזהרה שעוקפים אותך, מוצא חן בעיניי. שוב, זו צפירה עדינה כזאת. לפעמים יש כלי רכב שאני מאמין שהבעיה שלהם זה שהם לא יכולים לצפור בעדינות כזה, פיפ פיפ כזה, אלא כל נגיעה בצופר זה טרח כזה רציני. אז יש כאלה, הג'יפים בעיקר, אבל הרוב המכריע, בייחוד הטוסטוסים והדו-גלגליים, זה פיפ פיפ קטן כזה. שמה הוא בא להגיד בעצם? הוא בא להגיד, שים לב, אני עוקף אותך. ואז אתה בעצם נצמד לצד השמאלי. אם אני עוד לא צמוד, אז אני עוד יותר נצמד, אבל גם אם אני צמוד, אז אני נשאר צמוד, אני לא חס וחלילה בדיוק הרגע בוחר לזה. לפעמים יש עם זה בעיה, כי בדיוק הצד השמאלי הוא משובש, אפילו אולי בור בכביש. בקיצור, מה שאתה מסכם זה שהחלק המסוכן ביותר של הרכיבה בהודו זה עכשיו הנסיעה משדה התעופה בנתב"ג חזרה הביתה. במקרה, לא יודע, א' זה לא בהודו כבר, אבל של הטיול ולא מנתב"ג, הבן שלי אוסף אותי מבנימינה. המסוכן ביותר של הנסיעה, כן, הוא כנראה הקטע של נסיעה בישראל במכונית הקטנה שלנו.